חברים. טוב, חברים, וואו, זה התרגשות להגיד את זה בכלל. טוב, אז היום אני חדשה, היום אני מעלה סרטון ואני חדשה ביוטיוב המוצלח, ואני ממש חדשה, ממש כבר, זה סרטון הראשון שלי שאני מעלה ליוטיוב, זהו, ועכשיו אני רציתי דווקא ממזמן לפתוח יוטיוב ולהיות יוטיוברית ולהיות לא מפורסמת כמו ביונסה וזה, אבל להיות לפחות שחלק מהאנשים, חלק מהאנשים, לא משנה, שחלק מהאנשים הכירו אותי. אני ממש מתרגשת, ואני כבר מחכה ליום הזה שתכתבו לי תגובות ואני אענה לכם, ואני כל כך מחכה לזה, ושאני אעלה הדרכות על כל מיני דברים, ואני באמת מחכה לזה. אז דבר ראשון, מי אני? אוקיי, אז מי שלא יודעת מי אני, קוראים לי פריאלי מהרן, ואני, אני אתיופית, אני לא נולדתי בישראל, אבל ההורים שלי אתיופים. אם אתה חושב שאני הודית, צינית, הרבה אנשים שאלו אותי, מי את? איזה עדה, למען השם. וכן, אז אני לא מתביישת בזה מצד אחד, ומצד שני אני קצת מתוודחת מלעשות דברים שהם לא יהיו נכונים. יש כאלה אנשים שהם גם לא מתחברים יותר מדי לאתיופים. יש אנשים שדווקא אוהבים את האתיופים ומתחברים אליהם בקלות, ואני מקווה שזה מהסוג שלכם. וכן, מי שחושבת מה, את עשית ציפורניים? אז כן, אני עשיתי ציפורניים, ועשיתי בכוונה שפיציות. אז כן, בואו ניכנס לסרטון. אז אמרתי, אז קוראים לי פריאל, ואני ממצאה, אני נולדתי בישראל, אז ההורים שלי אתיופים. אז כן, ההורים שלי אתיופים, ואני בת 13, ואני בכיתה ח', ובית ספר אני לא יכולה להגיד לכם, אבל עיר אני כן אגיד לכם, אבל אני מפחדת להגיד את העיר, כי היא עיר ממש קטנה, ואפשר למצוא את העיר הזאת לא למצוא את העיר עצמה, למצוא אותה מקומות בקלות, אבל אני אגיד בכל זאת, יודעים מה? לא צריך להגיד. אז זהו, אז מה עוד יש לי להגיד עליי? אני אוהבת נורא יופי, טיפוח, איפור בעיקר. זה בעצם הסרטונים שאני אעלה בעזרת השם, בעתיד. אני מקווה מאוד שזה יצליח, שהיוטיוב שלי יצליח ויתפרסם, ובאמת תהיה לי בעזרת השם ורק בעזרתו, לפחות מעל 1,000, לא עכשיו, כן, אבל בעתיד לפחות אחרי כמה חודשים שיהיה לי כבר 1,000, אני כבר ממש מחכה וכבר זה, אבל אני רק בתחילת הדרך, אז יש לי למה לחכות. אני יודעת שאני אקבל גם תגובות לא נאציות, אבל אני אקבל תגובות לא נעימות. אני רגישה, אני יכולה להגיד לכם שאני רגישה. כן. סתם. ואני רוצה להגיד לכם שאני גם זה לא המקצוע שלי, אלא אני גם שחקנית. אז מי שרוצה ככה, שאני אראה לכם. מי שרוצה, שאני אעשה לכם ככה רגעים של משחק, אז תכתבו. אני אגיד לכם למה אני עוזרת כל שניים, כי זה ממש מוזר לי. אז תכתבו לי למטה.
זהו, ואני באמת אומרת לכם את זה כבר מראש, שלפעמים בסרטונים שלי יהיו רעשים. אני לא אומרת, אני רק מקווה שכאילו תסלחו לי על זה, יהיה רעשים לפעמים, וזהו, אני רק מצטערת כאילו מראש. ואני חושבת כולם אומרים לי את זה, ואני לא משוויצה, בכלל לא, שאני מתאפרת יפה וזה. אז אם אתם רוצים כבר עכשיו שאני אעלה לכם כל מיני הדרכות או משהו, תכתבו לי גם למטה. תעשו לי לייק, בבקשה מתחננת, ותירשמו לערוץ שלי. וזהו, אני מקווה שנהנתם מהסרטון על מי אני. לא אמרתי על הכל, כאילו מי אני. וכן, אני עם פיג'מה כזאת. אני לא מתביישת בלהראות את זה. כאילו זה לא פיג'מה, זה סוג של שמלה כזאת. אני לא אראה לכם אותה כי אין לי כוח לעמוד וכל זה, ולעשות רעש. פשוט משהו חמוד כזה, שמלה כזאתי. של תותים ופרחים. אבל זה לא קשור, ואני מקווה מאוד שנהנתם בסרטון, ונתראה בסרטון הבא, בעזרת השם. וביי!